הפעם האחרונה שהייתי כאן במסעדה הזאת, הייתה כיכר אחרת מאחורי, כיכר דיזינגוף, ממש מכוערת עם בטון. תראו איזה יופי מה שעשו פה, והנה לשוק, 14 כמעט שנה אחרי. שלום. הגעתי. אחד, הוא לא אוכל. זאת אומרת, הוא אוכל את האוכל שלי. אני אגלה את האמת הזאת פעם אחת, כן. תודה. וואי, כמה תפריטים. בפעם הקודמת שבאתי לכאן, הכל היה מלא קופסאות של פירות וירקות יותר נכון, בפנים, וזה היה מעוצב אחרת לגמרי. דברים השתנו. טוב, יש לי פה עבודת דוקטורט על כל הדברים. וזכוכית מגדלת, הזדקנתי. שלום. תראי, אני הזדקנתי. אני לא מצליח לקרוא פה כלום. יש לך זכוכית מגדלת, ואין לי משקפי קריאה. מה זה? למה אותי עוד כאלה קטנות? תעזרי לי על כל זה, זה המון דברים. אני אתן לך את ההיילייטים של אז מה, זה קוקטיילים? זה קוקטיילים, כן. את יודעת שהייתי פה פעם אחרונה, כיכר דיזינגוף הייתה אחרת? כן, יודעת שהיא הייתה פעם אחרת. גבוהה, עם הבטון וזה. אז תמיד חשבת שהיא נראית ככה. לא, בילדות אני מכירה, אבל... בילדות, נו. בילדות אני מכירה. הבנתי. אני בדרך לבית אבות אני כבר מרגיש. טוב, קוקטיילי, מה את ממליצה? מה אתה אוהב? אני רואה פה איזה משהו עם קוניאק. נכון. זה אני אקח. יאללה, בגז. פעם קודמת אכלתי כאן אוסובוקו, אכלתי כנאפה שהביאו במסעדה ביפו. אצלנו? כן. באמת? תפריט השתנה מה? לגמרי. כן. מה הכי מומלץ? קודם כל כמה אתה רעב. אוי, לא רעב בכלל, אבל בשבילו אני אוכל קצת. בשבילו אתה חייב. אז ככה, למנה ראשונה יש לנו מנה שהיא חמה וקרה. גם חמה וגם קרה. גם חמה וגם קרה. מה? זה קלמרי, ראש וגוף, צרוב על הפלנצ'ה. מונח על לבנה עם קרם חציל שחור. אז הקרם והלבנה קר והקלמרי חם? בדיוק, יש לנו גם סלקים אפויים שהם חמים. וזה השף חשב על זה והחליט שזה טוב? זה מנה מעולה. אבל למה היא צריכה להיות טוב? יודעת מה תביא לי אותה למנה ראשונה? יאללה, בגז. מנה עיקרית. אין אוסובוקו? אין. אז ככה, הקבב מעולה. זה הכל מבושל במחוות, עגבניות שרי. עם שומן של טלה, אני רואה. נכון, עם שומן של טלה. יש גם טרטר בקר, שזה באמת צרפתי. נכון. את יודעת מה? תעשה דבר כזה. ניקח את מה שאמרת, מנה ראשונה. את הקלמרי. כן. בגז. אני רוצה לבדוק את הטרטר. מעולה, בחירה מצוינת. וניקח את הקבב בקר. יאללה. ונרזה. בגז. זהו. מים, מים מינרלים מוגזים יש? בוודאי. מה המחיר? מה המחיר? כן, מה המחיר? אני אבדוק לך. אה, לא רשום פה? לא, אני אבדוק במחשב. עד המחשב צריך להגיע בשביל הזה? טוב, תבדקי במחשב, אבל תביאי לי את הקוקטייל גם בינתיים. בוא. עד המחשב בשביל לבדוק שזה עולה 40 שקל? תכף נדע. המינרלים והמוגזים עולים 29 שקלים. זה על הגבול הגבוה העליון. שאני החלטתי להפסיק עם ה-30 שקל למים מינרלים מוגזים. בעיקר שבחול זה עולה גרוש וחצי, ובעיקר שגיליתי שיש מסעדות שמקבלות את זה ב-4 שקלים לבקבוק, את יודעת? כן. לא יודע אם אתם, אבל אולי בגלל שאתם אימפריה כזאת, אולי אתם מקבלים ב-3. אני אשאר עם מי ברז וקוקטייל. טוב. ומי סובל בסוף? אני. מי ברז. קוניה גולד ראש. תודה. יש פה טימין. טימין, אני אוהב את הריח של הטימין. נחמד. טרטר. אה, טרטר. תיאבון. תודה. טוב, זה מנה קצת מוגשת ממש מוזר. לקחת לחם ולהסתיר את הבשר, שהבשר זה ה... עוגן של הארוחה, הפאר וההדר. אני לא הייתי זורק לחם על הטרטר, הייתי מתייחס יותר בכבוד, אבל בוא נראה, הטעם ידבר. וואי, זה הטרטר
הכי שונה שאכלתי בחיים עם צנוברים, ויש איזה סוג של היולי מתחת, אבל ממש טעים. זאת אומרת, שוב פעם, הצרפתים, אם היו מקבלים את זה למסעדה, גיליוטינה על מי שעז לעשות את זה, אבל השילוב עובד נהדר עם הצנוברים וכו'. התחלה נחמדה, בטח בעקבות מה שהיה פה לפני 15 שנה, או 14. שלום. שמעתי שעושים פה צילומים ל-15 שנה. זה 15 שנה שגם הייתי פה לפני 15 שנה. מצוין. אבל לא נראה לי שאתה היית פה. אני פה חודשיים. וכמה היית לפני 15 שנה? בוא נגיד 20. גם אני. משהו כזה. הלוואי. זה טרטר טונה, פלמידה אדומה. שלא הזמנתי. שלא הזמנת, הבאתי את זה נטו בשביל ה-15 שנה, כדי שנחגוג לעוד 15 שנה. הבנתי. גספצ'ו עם טונה ושאר עניינים. וואי, לא פלא שהביא לי את המנה הזאת. זו מנה שיכולה כל כך לא להתאים לכל כך הרבה מישורים, והיא מה זה עובדת? היא גם קטנה, היא יפה. זו מנה שאתה מצפה לקבל במסעדה, מסעדת שף כזה. הבחור עובד פה חודשיים, חוצפן. אני אחרי חודשיים לא הייתי מאיזה דבר עם מבקר מסעדות. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. ויש לנו פה את הספשייל. קלה, מה זה אמרנו? קר וחם. קר וחם, כן. קלמרי. אוקיי. דנף, קלמרי. תודה. האמת שעל זה ישפט השף, אני לא הבנתי את הקר וחם הזה. זה יכול להיות נחמד, אבל... לא, אתה אוכל קלמרי חם, אתה רוצה שהכל יהיה חם, לא? לא קיבלתי הנחיות, אבל נראה לי שהיא מקרה. לא הבנתי. צריך להביא מתחום, זה מנה חמה. אני הוטעתי. או שכל החלק התחתון, הלבנה וכו', מתחמם אולי בגלל הזה? לא יודע. כנראה ש... רגע, אני חייב לבדוק את הסוגיה הזאת, סליחה. תקשיבו, זו לא מנה קרה חמה, זו מנה חמה, שהחלק הקר יותר למטה פשוט מתחמם בגלל המגע בקלמרי החמים. זאת מנה מצוינת, גם הסלקים חמים. אז זה, אני כבר עשיתי לשפוט את השף במדדים של מסעדת משלן, של מרקמים, טעמים, טמפרטורות, לא. אנחנו בסדר גמור, וזאת מנה מאוד טעימה גם. הכל בסדר עם המנה שלך? אמרת שהיא קרה. קרה וחמה. היא חמה. חמה? הכל חם. אתה רוצה איזה לחם לנגב את הרוטב? לא, מה, אני נראה לך שאני לא בדיאטה? בבקשה, יש לנו את הקבב. קבב, קבב. קבב, קבב. רק זהירות, זה רותח? איך המנות עד כה? זה באמת רותח. אז מה אני אמור לעשות? אני מביאה לך מיד מפית. הבנתי. המנות בינתיים בסדר? תראי בביקורת. I like her. מה קורה לי? 15 שנה חגיגות, הפכתי להיות חיובי, אבל תקשיבו, אם המנה הזאת טעימה, אני בבעיה. תראו, זה קבב, סוג של רר בפנים, רר נע יותר. מזכיר לי מאוד את הקבב עם הרומנים בולגרים שאנחנו אוהבים. אנחנו ניתן לזה ביס בלי כלום ואז נמשיך. עכשיו ניקח את המנה, כמו שרצו שניקח, עם כל התוספות. מנה פשוט מעולה, תקשיבו. זה שיפוד ארוך בשל קבב, כמו שאתה רגיל לקבל בשיפודיות. הבשר מטובלן כמו שצריך, מידת עשייה כמו שצריך. הכל טעים לי פה. אני פעם קודמת שהייתי פה נתתי להם 6, כי היו המון בעיות. אם אנחנו נמצא פה קינוח אותנטי וטעים, אנחנו פותחים פה שמפניה. לא ל-15 שנה, לציון שלהם. שלום. שלום. שאלה מאוד חשובה. כן. מכינים את הקינוח פה? מכינים את הקינוח פה. יש לנו קינוח פגז. אחד? לא, יש לנו 3, אבל יש לנו את המלבי, שהוא הבסט אבו. מלבי, כולם יודעים לעשות מלבי. אבל שלנו הכי טעים. כולם מלבי. תלך איתי, תאמין לי. אני לא אוהבת מלבי ואני מתה על המלבי. עם מי ורדים? מי ורדים. טוב. בבקשה. מה זה, קדאיף? קדאיף, אגוזים, בפנים, תיאבון. תודה. כבר
כבר אין תיאבון, אבל בסדר, ניתן אותו מתוק. חבל, הקדאיף הזה מפוזר למעלה קשה כמו קוצים שחודרים לך ללסת ולחך. המי ורדים תוקפניים, תראו איזה כמות מטורפת. והמלאבי, אתה פשוט לא מצליח להגיע אליו כי אתה עסוק בקוצים ומי סוכר בוורדים. מבאס אותי מאוד. הייתה לי איזו פנטזיה בראש שבחריגות ה-15 שנה אני אתן איזה ציון שלא תשכחו לעולם. פה זה לא יקרה, אבל יש עוד מקומות. נקסט. ארוך. אי אז שילמנו 134 שקלים על הכל, אבל הפעם אני אוכל הרבה יותר מנות. אני הוספתי את המנה שהשף שלח לי ואת הקוקטייל שלא היה פעם קודמת. אני מגיע ל-300 שקלים, ל-309. מה אני אגיד לכם? 14 שנה אחרי, מחיר סביר. מאוד. כן, ככה עברו להם השנים, הכיכר השתנתה, הארגזים עם כל הירקות נעלמו, ואין מה לומר, השף פשוט השתפר. איזו ארוחה מופלאה הזאת הייתה. מה אני אגיד לכם, אי אז נתתי 6 במדד. למרות הכינוח שפחות אהבתי, הם עדיין מקבלים אצלי כעת 8 במדד שלנו.